קמתי בבוקר מהצלצול של היסודי, תפסתי משלב א' איזה טרמפ רציני, רציתי להגיע לפחות לשעה השנייה, הגעתי ישר, השומר בסוכה, נופניקים בבוקר זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד. נכנסתי למחשבים, נצמצץ בזיינוכיות שמה משחקות גבוהות בצרורות, אהבתי אותם, רציתי להיכנס לפייסבוק, קפץ לי רימון, איזה דיכאון. מחשבים בפייסבוק זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד. רציתי לעשות משהו מעופף, לגשת ללשון במועד חורף, גשתי ממודי, אמר אין מצב זה לא יקרה, בטוח עם הרב ניסים זה היה שונה. הרב ניסים ומודי זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד. רציתי לשתות ידיים השירותים, כל הברזים היו משפריצים, לחצתי בלחצן, לא יצא לי מאומה, אין נייר, אין סבון, איזה טראומה.